לכם בבית, כאן. בשבוע הבא, בתוכנית הבכורה שלנו, ב9 בערב, יעמדו מאחורי המסך הזה בשידור חי המתמודדים שחולמים להיות הכוכב הבא. הם יהיו נרגשים מאוד, מתוחים מאוד, הלב שלהם יפעם בקצב לא רגיל, כי בפעם הראשונה, כבר מהשנייה הראשונה של האודישנים, הגורל שלהם יהיה לגמרי בידיים שלכם. אתם תקבעו בזמן אמיתי, בזמן הביצוע של כל שיר, אם המסך יעלה או לא. אם המסך יעלה, המתמודד עבר את האודישן. אם לא, איך אומרים? אנחנו נפרדים כאן, אתה מוכשר ומקסים, זאת רק תחילת הדרך ואל תפסיק לשיר. והכל באפליקציה, זהו. אין יותר SMSים, אין יותר מעטפות, זה ישן, זה של פעם. מאחר והכוכב הבא הוא פורמט טכנולוגי מורכב שעדיין לא נוסע בשום מקום בעולם, כי זה פיתוח ישראלי מקורי, החלטנו לבדוק ביחד איתכם שהעסק עובד. ולכן אנחנו צריכים את העזרה שלכם, השופטים החדשים שלנו. כדי שתוכלו לשפוט בכוכב הבא, אתם חייבים את אפליקציית מאקו TV. אם עדיין אין לכם, אתם מוזמנים להוריד אותה, זה חינם, אז לא להתקמצן. מיד כשתפתחו את מאקו TV ותיכנסו לכוכב הבא, תתבקשו להירשם כשופטים בכוכב הבא. אתם יכולים לעשות את זה או בעילום שם אם אתם ביישנים, או בשמכם אם אתם רוצים שתמונת הפרופיל שלכם תופיע על המסך שלנו. אל תדאגו, אתם לא לבד. בואו נגיד ערב טוב לארבעת המופלאים שיעזרו לכם בבית לקבל את ההחלטות החשובות. הם מתרגשים בדיוק כמוני, תרימו לי את המסך בבקשה. ערב טוב לכם, שופטי הכוכב הבא. ערב טוב רני, ערב טוב ריטה, ערב טוב אייל וערב טוב צביקה. צביקה, כמה זמן עובדים כבר על הכוכב הבא? האמת שעובדים על זה, אפשר לומר כמעט שנה, עובדים על זה הרבה זמן, וזה פשוט מדהים לראות שרעיון שככה עלה על דף, ופתאום כל מיני הדמיות ומחשבות, ואיך יהיה ומה יהיה, ופתאום אני מוצא את עצמי כאן, לצד שלושת המופלאים האלה, לכבוד הוא לי, והנה אתה מנחה את התוכנית, לכבוד הוא לי גם, וזהו, זה מאוד מאוד מרגש. מתרגש עכשיו שאנחנו פה וזה קורה. מה זה מתרגש? תפור חמסה שום בצל. אם עכשיו הפעימות לב שלי, המסך עלה כבר. מה שאתה שומע ברקע זה שלי. הבנתי. ריטה, אני מתרגש ואני אפילו לא מתמודד. מה ירגיש מתמודד שיעמוד כאן בתוכנית האודישנים הראשונה שלנו מול המסך הסגור בשידור חי? אני לא הייתי מתחלפת איתו. ליבי עם המתמודד, אבל אני חושבת שצריך לזכור שבסך הכל זו תוכנית טלוויזיה, סוג של משחק, ואנחנו, עצם זה שהם בחרו לשיר, כבר בחרו אור מחושך. אז ככה בוא נקווה שהמסך יעלה, שהמסך יעלה. ושיקרה הקסם והמסך יעלה. רני! שנה טובה. שנה טובה. אתה נרשמת כבר לאפליקציה? בוודאי, עשיתי את זה היום, אני מאמין שעוד אלפים עשו את זה כמוני, אבל עשיתי את זה. עם תמונה או בלי תמונה? עם תמונה. אני מקווה שהתמונה מהחוף ים עם הבגד ים האדום היא הייתה הורסת. אייל, אני מקווה שגם אתה נרשמת עם תמונה. ברור, עם תמונה שלי ושלך. באמת? כן. אני גם אשים תמונה שלי ושלך. חייב. עליי. יהיה לך אומץ אגב ללחוץ לא עבר למתמודד שיעמוד כאן וישיר? מתמודד שישיר לא טוב יקבל לא עבר. באמת? כן. כי אני רגיל שאתה רחמן בן רחמן. רחמן בן רחמן, אבל מי ששר לא טוב יקבל לא עבר. זה שופט אמיתי. חברים, בואו נעשה את זה. בואו נבדוק ביחד שהכל עובד עכשיו. בואו נוריד את המסך. הנה זה קורה. כל השופטים החדשים שלנו להתכונן. ביי צביקה, ביי אייל, ביי ריטה, ביי רני. תכף ניפגש. כל השופטים החדשים שלנו, גם באולפן וגם בבית, כנסו עכשיו לאפליקציית מאקו TV, כנסו לכוכב הבא, ועכשיו אתם אמורים לראות את המסך הזה. זה הרגע שלכם ללחוץ על כניסה להצבעה. נא ללחוץ עכשיו. ברוכים הבאים למסך ההצבעה. החץ הכחול, אם אתם רוצים שמתמודד יעבור, והחץ האדום, אם המתמודד לא מספיק טוב בעיניכם. כל מה שנשאר לראות עכשיו זה האם עם ישראל בכוחות משותפים מצליח להרים את המסך ולהעביר אותי. כן, אני אקח את זה על עצמי, תעשו טובה, תעבירו אותי. הנה זה קורה.
שימו לב, עכשיו המתמודד, שזה כאילו אני מתחיל לשיר, ואם אתם אוהבים את איך שאני שר, אתם צריכים למשוך את החץ הכחול עד שתופיע על המסך ההודעה, תודה על הצבעתך, לא ללחוץ, למשוך, באלגנטיות. כדי לעבור לשלב הבא אני צריך להגיע ל-75% מבין אלו שנכנסו להצבעה, ורק אז המסך יעלה. חברים, הנתונים זורמים מכל הארץ. הנה תמונות הפרופיל של המצביעים באפליקציה מתחילות להופיע מולי. חשוב מאוד להגיד שהתמונות שמופיעות על המסך הם גם של אלו שהצביעו בעד וגם של אלו שהצביעו נגד. אז אל תמהרו להצביע בעד רק כדי שיראו את התמונה שלכם. חשוב שתשפטו באמת, מהלב. אז בשבוע הבא, קחו את הזמן ואל תמהרו. עכשיו, בואו נראה מה קורה כששופט מצביע עובר למתמודד. השופט אייל, נכון שאתה מת על הביצוע קורא הלב שלי? אני מתרגש ממך בכללי, אז בכלל מהביצוע האחרון. אז תן לי בבקשה עובר, אבל אל תלחץ תמשוך. אוקיי. תודה לך. קיבלת משיכה. יאללה, הנה אייל גולן הצביע לי, אני רואה שאייל אוהב את הביצוע שלי, כן? אני עוד יותר מתרגש. שימו לב, לכל אחד מהשופטים יש 8%, ברגע שהוא לוחץ מיד הם מתעדכנים, כמו שראיתם עכשיו על המסך. אנחנו כבר ב-46%. ריטה! כן. בואי נגיד שהקול שלי הטריף אותך, ורגע לפני שאת מתייפחת פה, בואי תעבירי אותי. אני רק רוצה להגיד שכבר יש כל כך הרבה טישואים מתחת לשולחן מזה שכבר התייפחתי מהשירה המדהימה שלך, אז אני מעבירה אותך לגמרי. תודה ריטה! הנה התמונה שלך מופיעה, רני. רני, בוא ננסה איתך משהו אחר. אני יודע שאתה לא איש רע, ואני יודע שאתה מטורף על הקול שלי, אבל בעולם האכזר שאני נמצא בו כרגע, לא ריגשתי אותך. בוא, אל תעביר אותי, בוא תמשוך את החץ האדום בבקשה. למרות שאתה תהיה עם בגד ים אדום, אני אצביע נגד, למרות שזה, אתה יודע, קשה, אבל אני אעשה את זה. אוקיי? הגרף לא עלה, אבל אנחנו כבר בכמה אחוזים? 59%, מעל 20,000 הצבעות. גם בתוכנית, אגב, אתם יכולים להצביע לא עובר, ויהיו זמרים שיסיימו את השיר כשהמסך לא יעלה להם. טוב, אנחנו ממש מתקרבים ל-75% הדרושים כדי שאני אעבור. צביקה, בוא תעשה את זה דרמטית. אתה לוקח החלטה גורלית ומחליט להעביר אותי לשלב הבא. בוא תן לי עובר, אני צריך את 8% שחסרים לי כדי להרים את המסך. אני חייב להיות אמיתי, אני האמת למקצוען, אני לא יכול להתפשר בדבר הזה, אני מצטער, בעיניי שרת ממש לא, ברמה לא מספיק טובה, אני גם לא מת על זה שאתה מנחה, זה מאוד, אני רוצה, זה לא, איזה שאלה מצביע לך ביג טיים, כחול ענק, כחול ענק, אז רבותיי, אני לא מאמין, הגעתי ל-75%, זה רגע היסטורי, הנה צביקה דילה מצב עולה! איי, תודה רבה שהעברתם אותי. הם מקסימים, אני אוהב כל אחד ואחד מכם. תודה רבה. צביקה, תודה. אתם יכולים לשבת. טוב, תודה רבה שהעברתם אותי. שמח שנכנסתי לכם ללב. תודה רבה על העזרה שלכם הערב. בדיוק בעוד שבוע, ביום שלישי, זה יקרה. אנחנו מחכים לכם כאן לתוכנית הראשונה המרגשת וההיסטורית של הכוכב הבא. הכינו את האפליקציות, זה חשוב. ואם אנחנו כבר פה, תודה גם לשופטים. אחרינו הסרט התיעודי ריטה יען פרוז, מסע מרתק ואמיץ אל חייה ומשפחתה של ריטה במהלך העבודה על הפרויקט האחרון והמרגש שלה. אני ראיתי, התרגשתי וגם העברתי אותה באפליקציה. אנחנו ניפגש כאן בשבוע הבא בתוכנית הבכורה. תבואו להתראות.